שרה בן חמו. בוקר טוב חברות, איזה כיף להקליט לכן את הפרק ה-32 של הפודקאסט. קודם כל בטח אתן שומעות שאני מאוד מאוד מצוננת, אז יהיו פה מדי פעם כינוחי אף, אבל ההתמדה חשובה לי אז אני כאן איתכן. אז אנחנו מתחילות, כאן איתכן שרה בן חמו ואנחנו בבוקר חורפי ונעים. עוד לפני שנתחיל, אני מזמינה אתכן לבוא לסדנה שתתקיים אצלי שבוע הבא, ביום ראשון, ממש עוד שבוע. סדנה שבעצם נחגוג בה את ההתעוררות של כוח החיים הפנימי שעולה באילנות, וככה גם אצלנו, ונלמד את התנועה הזאת של המוות, של משהו נגמר, ואז אנחנו מתבוססות בבוץ, ואז משהו מתעורר, החיים מתעוררים, ואנחנו שוב בשיא. אנחנו נכיר את התנועה הזאת לעומק ונלמד אותה עלינו. וגם אחר כך נעשה קוסמטיקה מכוח החיים הפנימי של הצמחים, שזה בעצם השמנים מהטרם, נלמד לעבוד איתם, שזה וואו, כיף גדול. אז זה אני חייבת לומר לפני. והיום רציתי לדבר איתכן על איך לבחור מטפל או מטפלת טובים. אנחנו נמצאות בדור שיש בו ממש פריבילגיה לטפל בעצמנו, להביא ריפוי, לא רק לנו, אלא גם לכל השושלת אחורה, לכל הדורות אחורה, וגם לכל הדורות קדימה, כי כשאנחנו נרפאות, אז אנחנו מפסיקות להעביר קדימה כל מיני חולאים ודברים שאנחנו לא רוצות להעביר לילדים שלנו, לילדים שיהיו לנו. אז קודם כל זה ממש לא מובן מאליו, והיום טיפול זה ממש לא מילה גסה כמו פעם. אני זוכרת שפעם שיתפתי חברה אני ואליהו לא הלכנו לטיפול זוגי אף פעם, והיא אמרה לי כזה, מה? באמת? היא הייתה כאילו בשוק. ואני ממש זוכרת את השוק שלה, בקטע חיובי, כאילו, איזה מגניב שהיום זה כל כך מובן מאליו ללכת לטיפול, ואפילו מי שלא הולך, זה כאילו, מה, איך מסתדרים? כי באמת החיים שלנו כל כך תובעניים, ויש אפשרות בדור שלנו, לעשות סדר פנימי, ובאמת להיפרד מחלקים שאנחנו נושאות, שהם כבר לא שייכים אלינו. ופעם חברה אמרה לי, איך יודעים שמשהו הוא לא שייך אליי, הוא שייך להורים שלי, או לסבים וסבתות, שאני מרגישה שהוא גדול עליי, שכאילו זה לא הסיפור שלי. כי עם הדברים שלי האישיים אני יודעת להתמודד, קיבלתי כוחות להתמודד, אבל שאני מרגישה שיש משהו בחיים שהוא לא לקוחות שלי, שהוא גדול עליי, זה הבנה שזה באמת לא שייך אליי, ובטיפול טוב אפשר ממש לשחרר ולהיפרד מדברים כאלה, ולחיות את החיים יותר בעוצמות, יותר בטוב, יותר בשמחה, כמו שבאמת טוב וראוי שנחיה אותם. אז קודם כל, אני אתן לכם קצת מיינדסט. קודם כל, אני לא אלך למטפלת שהיא לא בראייה הוליסטית של גוף נפש, כי הגוף והנפש שלנו הם ממש קציצה אחת. זה אותו דבר, אין אפשרות להפריד את הבצל מהפירורי לחם, מהבשר התחון. אי אפשר, זה פשוט אותו דבר. זה קציצה אחת תכונה שהיא, הכל כולל את הכל. זאת אומרת שגם אם יש לי מופע גופני מסוים, הכוונה שנגיד יש לי איזה יבלת, או פטריה, או גרד, או כל דבר שמופיע כאילו כסממן פיזי, הוא בהכרח קשור למשהו בנפש. כי זה אותו דבר, משהו בנפש מופיע בצורה חיצונית בגוף. ואז בעצם אם נטפל רק בסימפטום, רק באיך שזה מופיע כלפי חוץ, אז אפשר לפעמים להעלים סימפטום. נגיד יש לי עצירות שחוזרת על עצמה, כן, אני לא מדברת על משהו חד פעמי, כי אכלתי משהו כזה קשה. עצירות שחוזרת על עצמה, וזה משהו שחוזר על עצמו, הגוף בא לספר לי משהו שקורה בפנים, עמוק יותר, בנפש שלי, בקציצה יותר גדולה שאני מאשר החלק הגופני. ואז אם אני לא מטפלת רק בחלק הגופני, אני יכולה בעצם להבין את השפה של הגוף ולהבין מה קורה שם בפנים, מה בעצם הגוף מנסה לספר לי. מה בתוכי, בנשמה שלי, בנפש שלי לא יכול לבוא לידי ביטוי, ולכן צריך לבוא איזה חולי או מיצר. אז קודם כל, זו תפיסה ראשונה. דבר שני, זה שבעצם
טראומה שבגוף. מה זה טראומה? זה בעצם איזה משהו שעוצר את כוח החיים מלנוע קדימה. האנרגיה של החיים שלנו היא כמו נהר שוצף, שתמיד תמיד מתקדם קדימה. ואז אם נופלת אבן לנהר, אבן הכוונה טראומה שמפריעה לזרימת החיים, אז הנהר ימשיך לזרום, כי האנרגיה של החיים היא מאוד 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 חזקה. היא חזקה יותר מכל החולאים והקשיים. אז הנהר ימשיך לזרום, אבל תהיה אבן שקצת מפריעה לו, הוא יצטרך לזוז הצידה, אנחנו נצטרך כאילו למצוא את הדרך איך להמשיך. זה קורה ממש לא במודע, אבל אנחנו ממשיכות למרות שיש הרבה קשיים בחיים. ואז נופלת עוד אבן ועוד אבן ועוד אבן. כשנופלות עוד ועוד אבנים ולא מטפלים בהם, אז פתאום יש כבר ממש תחושה של חסימה, כבר נוצר כמו איזה סכר, הנהר ממש מתקשה לזרום, וממש מתקשה להתקדם. אנחנו מרגישות שאנחנו תקועות במקום, או הולכות אחורה, או מתבוססות בבוץ. זה תחושות שבעצם מספרות שיש משהו שתוקע אותם שצריך להשתחרר. ובעצם טראומה היא ממש נצברת בגוף, כאילו נגיד הסיטואציה שבה נורא פחדתי, והגוף שלי קפה במקום, אז האנרגיה הזאת שעצרה רגע, אנרגיית החיים שעצרה, זה ממש נצבר בתאים, ברמה של התאים. וכדי שהתאים ישחררו את מה שנצבר בהם, צריך ממש עבודה דרך הגוף, כי מה שנצבר בגוף יכול להשתחרר רק דרך הגוף. זאת אומרת, אם באמת, נגיד, היה לי כל מיני סיטואציות בחיים שפחדתי פחד מוות, מכל מיני סיבות. וזה נצבר בתאים הפחד הזה, ושוב הפחד הזה, ושוב הפחד הזה, ואין לי, אני לא משחררת אותו, כי אני לא תמיד מודעת אליו, כי אני לא יודעת איך לעשות את זה. אז כמה שאני, נגיד שאני עושה עבודת מודעות, ואני אדבר על הפחד, ואני אלך למטפלת שאני אדבר ויספר על כל מה שקרה לי בילדות, ועל כל מה שעשו לי, זה עדיין יקדם אותי ברובד מאוד מועט, כי הטראומה עדיין קיימת בגוף. ואומנם אני אולי יותר מודעת וכזה, אבל הגוף עדיין עושה את הטראומה, ובעצם מה שצריך זה עבודת גוף. לכן, ההמלצה שלי היא ממש ללכת למטפל או מטפלת שהם עושים עבודת גוף. הכוונה, דברים שהם מעבר לדיבור, הכוונה פסיכודרמה ונשימה מעגלית ועוצמת הרכות וכל מיני שיטות טיפול שבעצם מתמקדות בגוף. גם בנפש אבל גם בגוף, כי אנחנו רוצות לשחרר את זה מהגוף. את התקיעות הזאת ואת החסימה הזאת. אז בעיניי זה שלושת הדברים. גם שהמטפל או מטפלת יהיו בתפיסה הוליסטית, גם שהם באמת מסתכלים על גוף נפש, וגם שהם עושים עבודת גוף. עכשיו, איך אתן יכולות לבדוק האם הטיפול נכון עבורכם? אז קודם כל, חשוב שיהיה מסגרת טיפולית. המסגרת היא הכלי, זאת אומרת כמה זמן הטיפול. נגיד טיפול שהוא שעה, אז באמת מטפלת טובה תשבור על המסגרת של השעה. ואחרי שעה היא תגיד, אוקיי, הסתיים הטיפול שלנו, או אחרי שעה וחצי, לא משנה כמה זמן שקבעתם. כי בעצם המסגרת היא הכלי שמאפשר ליצוק לתוכו תוכן, להרגיש ביטחון, להרגיש אמון שאפשר להביא תכנים מורכבים לתוך המרחב הטיפולי. אני הייתי גם בוחרת מטפלת שיש לה ניסיון בתחום שאתן זקוקות בו לעזרה. זאת אומרת שנניח עברתי, לא אני, אבל מישהי עברה פגיעה מינית מבן משפחה קרוב, אז ללכת רק למטפלת שמתמחה בתחום הזה, ושיש לה הרבה ניסיון. אני לא רוצה שהמטפלת תעשה עליי את הסטאז' שלה בנושאים של נפש. זה ממש מורכב, ואני רוצה מישהי שהיא תדע להחזיק את המרחב ושיש לה ניסיון. והדבר האחרון שהוא מדד ממש חשוב בעיניי, זה שנעים לכן בטיפול. זאת אומרת שמכבדים אתכן, ושיש לכן חשק לבוא, ושאתן מרגישות בטוחות במרחב הטיפולי. ושיש לכן באמת החשק לבוא הוא מדד ממש משמעותי. היה תקופה שהייתי בטיפול, שממש לא סבלתי לבוא.
כאילו המטפלת הייתה מאוד מקצועית והרגשתי ביטחון ושמחתי עליה והיא באמת אישה מדהימה, אבל שנאתי לבוא. כאילו הסוג טיפול, הסוג עבודה שעשינו, ממש הייתה לי קשה ומסייטת, וכל פעם הייתי צריכה להכריח את עצמי לבוא. ובשלב שחררתי את הטיפול הזה והפסקתי אותו, והמשכתי לטיפול אחר שהייתי מופתעת לגלות כמה טיפול יכול להיות נעים, וכמה אני יכולה לחכות לו כל השבוע לזמן הקבוע שקבענו, כי באמת זה סוג טיפול שמתאים לי, שנעים לי בתוכו. זאת אומרת שטראומה לא משתחררת דרך כוח, זה לא שכאילו בוא נוציא אותה בכוח, נלחם בה, לא, הפוך, דווקא מתוך רכות, מתוך חמלה, מתוך משהו מאוד רך, אפשר לשחרר את הכאבים שלנו. אז זה דבר נוסף שהוא סופר חשוב בעיניי. והדבר האחרון שפתאום עולה לי, זה גם שטיפול טוב הוא בדרך כלל לא חד פעמי. זאת אומרת שכשאני הולכת לטיפול של משהו בנפש, אז זה בדרך כלל לא משהו שבפגישה 1-2 נפטר, בדרך כלל צריך משהו יותר תהליכי. ואז שיש בנו מוכנות להיפגש עם הכאב שבתוכנו ולטפל, אז צריך פרק זמן בדרך כלל יותר ארוך. ושאני הלכתי למטפלות וכזה, היה בי יכולת להתחייב לטיפול, אז זה היה ממש כל שבוע, שעה קבועה בשבוע, שבה אני מגיעה תמיד במשך שבועות על חודשים, ורק ככה לאורך חודשים אני יכולה להסתכל אחורה ולהגיד, וואו, קרה שם משהו קרה. אז אמנם מפגישה לפגישה לא הרגשתי שינוי, מדי פעם כן הרגשתי, אבל לא הרגשתי שינוי גדול, אבל כשהסתכלתי על תקופה, על פרק זמן, הייתי יכולה להגיד, וואו, קרה פה משהו השתחרר מתוכי, אני בן אדם אחר, אני הרבה יותר שחררתי דברים שהם לא שלי, אבל זה באמת קרה מתוך עבודת עומק מאוד מאוד ארוכה, ושהיה בי את ההתחייבות ואת המוכנות לעבור תהליך משמעותי. אז אני שולחת חיבוק ואור לכל מי שכזה נמצאת בדרך וזקוקה לריפוי, ואני רוצה להגיד לכם שריפוי הוא אפשרי, ממש. ותמצאו את האנשים ונשים בחיים שלכם, שאתן יכולות לבטוח בהם, ולסמוך עליהן, ולעבור איתן דרך. ויש כאלה, אני יכולה להגיד לכם שהלכתי להמון סוגים של מטפלות, חלק הייתי אצלם פגישה 1 או 2, וחלק ממש שנה שלמה. וממש היה לי חשוב שזאת תהיה מטפלת שאני ככה מרגישה בנוח. היום יש לי פרספקטיבה ואני יודעת להגיד כמה היה טיפולים שלא הרגשתי בהם בנוח, וכמה שום דבר לא יכול לקרות שם כשאני לא מרגישה שאני יכולה להיפתח. לעומת טיפולים שיכולתי להביא את עצמי והרגשתי ביטחון מול המטפלת. אז תסמכו ממש על התחושות גוף שלכם, על התחושה שאתם מרגישות בטוחות ונינוחות ויכולות לסמוך. זה ממש מדד חשוב. ואני שוב מזמינה אתכן לבוא אליי בעוד שבוע ב-18/1 בשעה 8:15 בשבות רחל אצלי בבית. כל מי שמדבר אליה וקורא לה ובא לה שניפגש ובא לה לעשות עבודת עומק עם עצמה, תבואו, יהיה מיוחד ממש. אז אני משאירה לכם כאן בפרטים את הלינק להרשמה ועוד פרטים, ומי שככה יש לו עוד שאלות שתכתוב לי, ואנחנו ניפגש בפרק הבא בעזרת השם. להתראות.